קורנליוס עליו. היידגר לוקח את זה עם השלשה. זה חוזר להיידגר, סוף שעון. היידגר מעל פלויד. איזה סל בכורה. למיטב ידיעתי, אין קשר משפחתי בין השניים. היידגר יכול פתאום להרים גם משם, מול אפשו. בוא נמסור. עדיף לקחת אותו לסל. היידגר מול גריפין. היידגר מול גריפין. איזה סל גדול של היידגר. היידגר לשלוש, זריקה קשה. ושנכנס. היידגר מנדל. היידגר עד הסוף, והיידגר מוריד. מול כל שוב, וכל שוב נזהר לו לעשות את העבירה. שם שמיטשל העיף אותו, שופטים לא השתכנעו. היידגר עובר את דוברת. היידגר, לשלוש. עוד שלושה. בשכבו ממעלה. בואו לפחות זמנית את ים מדר, ראש טבלת מלך הסלים הישראלי. הנה צעד. חמש שניות, היידגר עם התנופה, היידגר! ללחץ הזה. יפה, סוף כל... היידגר עכשיו עם החדירה, פייד אווי! בקבוצה של דרוקר. בטח בכל מקרה שצרו לזריקה מבחוץ, אז הנה, קבל. זה היידגר. היידגר עד הסוף. איזה יופי! היידגר. היידגר, יופי של זריקה. היידגר, גם הוא מחפש סל ראשון במשחק וגם מוצא אותו מצוין. היידגר, מדבר על החסימה של פארקס, לוקח את השלשה מקס היידגר, זה נכון. היידגר, חיפה יוצאת אליו חזק אחרי המטווח השלשות שלו בחצי הראשון, אז היידגר חודר. הולך כל הדרך מקס היידגר. כדי לפתוח כאן פאר, וילי מכניסה כדור יפה מאוד להיידגר. היידגר עכשיו, מאוד יופי. היידגר לשלוש, זה נכנס! היידגר, היידגר מצליח לעבור שם. גדי, היידגר, איזה מחט. היידגר בסל הבא, סל השדה הבא, יעלה לראש טבלת מלך הסלים הישראלי. תליה צריכה נקודות. היידגר... סוף סוף יש לו... עם היידגר הקלה המוביל, היידגר רוצה שלשה ראשונה, מקבל אותה. לעבור את לוקאס פעם אחת, פעם שנייה, בסוף, לוקח שלשה. הנה היא נכנס. נהיות לזרוק להיידיגר. אלה חדשות, לא... שלישי הנהדר הזה. היידיגר, לשלוש. פוגע! שוב זהו קלאר, שוב זהו היידיגר, ושוב אליהם נקודות לבני... היידיגר, כל הדרך. 87-84, דאו עליו, תומאס בא לחסום. היידיגר עובר יפה, תראו את מקס היידיגר עם עוד שתיים. איזה סל. נוספת, היידגר לשלוש, והנה! היידגר לוקח את זה עם השלשה, גם... זה חוזר להיידגר, סוף שעון. היידגר מעל פלויד. איזה סל בכורה. קודם דיברנו על קורי גיימס. למיטב ידיעתי, אין קשר משפחתי בין השניים.